אז אנחנו נצא עכשיו לתקופה של בין גאולה לגאולה, בין גאולת ישראל מאחשוורוש והמן לגאולה מפרעה הרשע. וזה הזמן שלנו עכשיו לדבר קצת בענייני הפסח. אז נתחיל קודם כל ודאי בעניין חודש ניסן. נכנסים לחודש ניסן. חודש ניסן זה חודש של גאולה. כן, בניסן יגאל ובניסן עתידין יגאל. עד השם יתברך, אנחנו מתכוננים לגאולה. כל אחד צריך להגביר חיילים לתורה ולהתחזק ולדעת שכשהמשיח יבוא שלא תשיג אותנו בושה, שנראויים לקבל אותו. אז ככה, חודש ניסן הוא חודש של גאולה וחודש שכולו חודש של שמחה, כי בו באמת היו הקרבנות של 12 נשיאים, ואחר כך היה ערב פסח ופסח, ואחרי זה זה בניין בית המקדש שיבנה במוצאי פסח, ואחרי זה הימים של כמו שבעה ימים של שמחה של פסח ושל של בית המקדש. בקיצור, כל החודש יוצא בשמחה, ולכן אין אומרים וידוי ולא לפילת אפיים וכל החודש. ואסור להגזור בו תענית ציבור, אמנם תענית יחיד לספרדים מותר. מה זה אומר תענית יחיד? אם הבן אדם נוהג לטענות ביום של הפטירה של אביו או אמו, מותר לו להטענות. כן, זה בחודש ניסן גם יש לנו את העניין של לקרוא קורבנות הנשיאים, יש בזה מעלה גדולה שאדם כל יום יקרא את הקורבן של נשיא של אותו היום. כן, זה מעלה גדולה ועצומה. ויש לנו את ברכת האילנות. ברכת האילנות, רבותיי, יש גמרא מסכת ברכות, וכך פסק מרן הלכה בשולחן ערוך. היוצא ביומי ניסן וראה אילנות מלבלבים, מברך, ברוך אתה השם, מכל מלך העולם, שברא בעולמו בריות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם. זה הברכה. זו הנוסח, וכך צריך לעשות. מתי? לכתחילה. מיד בראש חודש, כזריזים מקדימים ממצוות. אבל שנה ראש חודש יוצא ביום שבת. אז ביום שבת הבאה, לא זו אלא הבאה, יש לנו שלושה ספרי תורה בבית הכנסת. ספר ראשון פרשת שבוע, ספר שני ספר שקוראים בו פרשת ראש חודש, ספר שלישי פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים שונו לכם לחודשי השנה. זה הפרשה השלישית. אז אנחנו למעשה עושים שלושה ספרי תורה. עכשיו בשבת זה ראש חודש, רוצים לצאת לעשות ברכת האילנות, מותר או אסור? מחלוקת בפוסקים, יש אומרים שאסור, שמכתוב, נדחו דברי מההלכה. יש אומרים שמקבלה, כמו הבן איש חי ועוד, שיש בזה בעיה של בורר ניצוצות, איסור בורר בשבת, גם זה נדחה מההלכה, לא שייך בורר בדברים בוחנים, חיין להלכה. מותר לעשות ברכת האילנות בשבת. אומר הרב, אמנם מי יהיה טוב לא לעשות בשבת. והרב כותב בעצמו בשולי הגיליון. ופעם אחת אני עשיתי מעשה בעצמי ביחד עם כל הבית הכנסת שלי, שהלכנו יחד בשבת ברוב עם הדרת מלך, וברכנו ברכת האילנות אחרי התפילה, כי מנהגנו תמיד, ואיך מיד בראש חודש. אז הרב כותב שבאמת לא צריך לכתחילה לעשות בשבת ברכת האילנות, אבל צריכים לדעת אם יש באמת בית כנסת כזה, כמו פה ביהוד ובתקנות אחרים, זה לא בני תורה, הם עובדים כל יום, פעלים מוקדם, הולכים לעבודה, לא יברכו. שבת יש הזדמנות, עד רבה. יברכו בשבת, לא לדחות את זה. שיכו בשבת לברך, למה? אתה מזכה פה מלא אנשים שאחר כך לא יכלו, אולי לא יברכו בכלל. ברכת האילנות, אין בה הפרש והבדל בין איש לאישה. גם נשים תברכנה ברכת האילנות, כי זו לא מצוות עשה שהזמן גרמה. יבוא אדם ויגיד לי, זה הזמן גרמה, כי זה רק בחודש ניסן. זה לא נכון, זה גם בגלל המציאות שבחודש ניסן יש את המציאות הזאת, אבל באמת זה לא מצוות של זמן גרמה, לכן גם נשים תברכנה ברכת האילנות. תראה, שהחיינו על ברכות הראייה וההודעה, לא מצינו. למה אתה אומר שהחיינו על הרעמים והברקים הראשונים שבאים? אין דברים כאלה של שבח, לא מצאנו שהחיינו. שהחיינו זה יותר ברכות שהן מעשיות. להתלולה, מה? ו... נו. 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 שהחיינו על ריח, אין. אין ברכת ריח שהחיינו. הכתבו הפוסקים. למה אין ברכת הריח על שהחיינו? שהחיינו את ברכת הריח, והביא מרן שולחן ערוך שמה, שלום אחים שהחיינו, שמה כתב הבית יוסף בשם
הוא זוכר מי זה? הוא כותב שאי אפשר שחיינו על הריח מכלל שברכת הריח היא על הנשמה. ונשמה לא שייך להגיד לה שהחיינו, כי כל הזמן חיה. על הגוף שייך לבה שהחיינו, אבל על נשמה מה תגיד שהחיינו? חיה, קיימת כל הזמן. כמו שכמו עוד מסכת ברכות, שהנשמה דומה לקדוש ברוך הוא כמו שהוא קיים לעולם, היא קיימת לעולם. לכן, אני לא שייך לבה שחיינו על ריח. אבל בי ריח שמתחדש מזמן לזמן, גם לא מברכים עליו. לכן, כן, חכם ציון. כן, נכון, צודק. יכול להיות ששם, בגלל שזה באמת משהו שבא באמת, שם זה גם שייך לבריאת העולם, שהחמה זה חוזרת לאותו מסלול שהייתה ביום ראשון של בריאת העולם וכו'. יכול להיות שזה 28 שנה, אז יש לזה כל כך... יכול להיות שזה גם כן... שייך גם שהחיינו גדול, שבכלל האדם חי כל כך הרבה שנים. צריך לבדוק את זה, שאלה מעניינת, לא יודע. אבל אני אומר בסברה פשוטה. לא, לא בגלל שמתקנים את הנשמה, לא, לא הבנת אותי. עזוב, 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 פרפרות, עזוב. עכשיו, יש לי למשל, בוא נאמר שהדס, דוגמה אני אקח, הדס או סיגלית, או איזה פרח מסוים שהוא גדל פעם בשנה, והריח שלו בפעם בשנה יש לו ריח גן עדן. אני צריך שהחיינו על הריח, כי זה כמו פרי שמתחדש. למה לא נברך? זו השאלה. תשובה, הגמרא אומרת, מהי דכתיב כל הנשמה תהלל יהיה הללויה. איזו דבר שהנשמה נהנית ממנו ולא גוף, זה הריח. ולמברכים על זה בורא עצה בסמים, בורא יצפה בסמים, כל דבר לפי עניינו, בורא יצפה בסמים, בורא מיני בסמים, או הנותן ריח טוב הפירות, זה הנשמה נהנית. על דבר שהנשמה נהנית ולא הגוף, לא שייך לברך שהחיינו. כי על מי אתה מברך עכשיו שהחיינו? על הנשמה, היא כל הזמן חיה. זה לא על גוף. בדברים של ראייה שהגוף נהנה, זה משהו אחר, אבל שזה נשמה, זה לא שייך לברך שהחיינו, זה העניין. ברוך אתה אדוני, שהכל יהיה בזרוע. אחר כך, כמו שאמרנו, גם נשים תברכנו ברכת האילנות, ודאי שכדאי גם לחנך את הילדים, וצריך לדעת שהרבה אנשים חושבים שחייבים לברך בציבור. ודאי, ודאי, ודאי שזה מעלה גדולה לברך ברכת האילנות בציבור, אין לזה שום ספק. בפרט שבציבור אפשר להגיד קדיש, וזה עילוי נשמה גדול המתים. ותדעו לכם שברוך חודש ניסן כתוב שכל האילנות האלה, או לפי המקובלים, לפי הזוהר, יושבים שם מלא נשמות שצריכים תיקון. הם יושבים שם, מחכים לתיקון שלהם על ידי ברכת האילנות שהאדם בא לברך. ולכן ודאי שעושים קדיש, כתבו את פוסקים, שזה מעלה גדולה, שזה לעילוי נשמה גדול בשבילם. אחרי נראה האדם, לכתחיל האם אפשר לברך בציבור. וגם לכוון מאוד בברכה, מילה במילה, בכוונה רבה. מחר קצרה, לא יש לך לרוץ, לאט לאט. ואז לברך אותה בכוונה, ואז אתה מתקן, לך תדע כמה נשמות. המתים האלה לא נשאר חייבים לאף אחד. מי שגורם למתים נחת, הם מחזירים לו, הם לא נשארים חייבים. יום אחד האדם הזה חלילה, יהיה לו איזה בעיה, הם לא יעזבו והם יתפללו עליו בשמיים, שהשם יציל אותו. לכן, כמו שאמרתי לכם, הגמרא אומרת, עם ישראל נמשלו לגפן. למה נמשלו לגפן? שנאמר גפן ממצרים, תסיע. למה נמשלו לגפן? מה הגפן הזאת? היא נדלת, נכון? יש לה כאלה... אלה דברים שמסתובבים, אם היא נדלת, על מה היא נדלת? על עצים יבשים, עצים מתים. על מי נשענת? ככה עם ישראל נמשלו לגפן, כמו הגפן נשענת על עצים מתים, ככה עם ישראל נשענים על המתים. והגמרא הרחיבה, הגדילה לומר, שתדע לך שבלי המתים, עם ישראל לא יכול להחזיק מעמד. עד כדי כך שהם כל כך מתפעלים עלינו. לכן האדם צריך לדעת שיש כוח גדול למתים למעלה בשמיים. כשעושה לי משמתם, אז הם לא נשארים חייבים לו. הם גם עובדים מתפילה לפני, לחשבו עליו. לכן, זה לא רק עלינו, זה הכל כלל ישראל. ואנחנו כולנו צריכים ישועות גדולות. כל הזמן שמעים כל מיני דברים נוראים. כמו היום, ימח שמה ויאבד זכר. שעים ההורים האלה לא נגמרים. ימח שמה. כמה אדם צריך להתפלל? אז זה ישועה לפרט ולכלל. לכן נכוון בברכת האילנות. אבל, נכון שיש מעלה לצאת מחוץ לעיר ולברך ברכת האילנות. הרי פוסקים צריך לברך, או כתבו שצריך לצאת דווקא. כמו שהגמרא אומרת בלשון, היוצא בימי ניסן, מה שצריך לצאת. אבל הרבה חלקו אמרו, לא צריך לצאת דווקא. אז לכן, מלכתחילה, אם אפשר, שהוא באמת מחוץ לעיר, ואין לו תרדה מיוחדת מזה, והוא באמת היוצא, שיברך. אבל ברוב עם,
זה עוד מענה. אז ככה, בואו נעשה סדר. אם אדם יש לו שתי אופציות, או לברך מוקדם, היום, בראש חודש, בזמן, או לחכות לרוב עם, לברך בזמן עדיף. זריזים מקדימים לרוב עם, הרב הביא את זה בכמה דברים, שזריזים עדיפים, עדיף על ברוב עם, איפה הביא את זה? בחווה דעת לגבי ברית מילה. אדם יש לו ברית, נולד לו בן בשעה טובה מוצלחת, יש לו שתי אופציות, או לעשות ברית מילה בבוקר, מיד לאחר הנצח חמה, בהשכם אברהם בבוקר, או לעשות באולם בשעה 4-5, יש מלא אנשים. והרב, זריזים מקדימים יותר חשוב מרוב עם. שעשה בבוקר עם מניין, עדיף מאשר בצהריים עם 300-400 איש. למה? זה יותר חשוב. גם פה, אותו דבר. אותו דבר זה גם בברכת הלבנה. יש אנשים מחכים בברכת הלבנה, שיהיה להם עניין, שהם זה. יש עניין במוצאי שבת, בגלל שכתוב שהם ברכים על הלבנה כשמבוסם. מה זה מבוסם? שאדם אחר, שאדם מלביש יפה, זה יוצא במוצאי שבת. אתה נראה טוב, אתה בגלל שבת עדיין. אבל זה טוב בקיץ. מה יעשה בחורף שיכול להיות שפתאום יהיה לך ענני ותפסיד את המצווה? עשה מהר, לבד, לא צריך אנשים, תעמוד, תעשה ברכת הלבנה. בטבעת שיהיה בזמן כמובן, לא לעשות לפני הזמן, שלא יהיה ברכה לבצלה. זה דבר גם פה. אז לכן יקדים. אם אין לו מניין בו ביום, יקדים ויוח לבד. ודבר שני, אם אדם יש לו אופציה מחוץ לעיר, לבד, או ברוב עם, בכל תוך העיר. מה עדיף? עדיף מחוץ לעיר לבד, מאשר לעשות ברוב העם בעיר עצמה. כי בזה יש יותר עניין. טוב, בכל מקרה... מה? למה שאתה עושה בבית? אם יש לך רוב העם, אתה עושה רוב העם. יש לך בבית כנסת לעשות עם כולם, עדיף. לא צריך לעשות בבית. אם תשאל אותי אם יוצאים מתוך הבית, זה ודאי שכן. בוודאי, הוא יכול גם לעשות להם סעודה, זה בכלל יהיה לו עוד מצווה. אפשר לעשות להם בשר, זה ש... כן, הוא זכה בכל המצוות. מה עדיף? הרב אמר שעדיף לא בשבת, אבל עוד הפעם. אם במקרה ואתה יודע שהבית כנסת שלך, הציבור הוא ציבור עובד. מה, תקיים בבוקר לעבודה, הם לא יעשו במשך השבוע, יכול להיות תפסידו אותו, תעשה דווקא בשבת, בטח. ודאי וודאי, לא לתלוש. אם כולם נוסעים, ואתה שואל מה עדיף בשבת, ברוב עם או ביום חול לבד? אני חושב שעדיף ברוב עם בשבת. כי תכלס, רוב כל הפוסקים חושבים שאין איסור שום איסור לעשות בשבת. שעשה בשבת עם כולם. אם הרב עובדיה מעיד על עצמו שהוא עשה בשבת, אני לא חושב שיש בזה ספק. טוב. אחר כך, מה יש לנו עוד? על איזה עצים מברכים? אז קודם כל, על נס רק לא מברכים. מה זה נס רק? אילן שלא מוציא פירות, לא מברכים עליו. בדיעבד, אדם שבירך על נס רק, לא ידעת ההלכה ובירך, בא לשאול אותה, אמרנו, בירכתי על נס רק. וואי, מה עשית? עשית, עשית. יש מחלוקת בפוסקים, שאומרים שאפשר לברך על נס רק. לכן, בדיעבד שבירך לא אומרים לו לברך עוד פעם על נס מאכל, למה? יש לנו ספק, ברכות להקל. כי יש דעות שאומרים שכן יצא. מה הדין לברך על אילן? אחד יביא לך. ענף של העץ, עם פרחים עליו. הנה, יכול לברך? לא. למה? כי הרב אומר, כתוב היוצא ורואה אילנות. זה אילן זה? זה לא אילן, זה ענף. ענף עדיין שלא מברכים עליו. על איזה אילנות מברכים? אילן שהוא מכלאיים, לא מברכים עליו. מי שבא לשאול, אנחנו אומרים לו לא לברך. אמנם שאם בירך בדיעבד יצא. חתכי, אני רואה לא לברך. למה יש מחלוקת בפוסקים? יש אומרים... שמי שברך על עניין סרק, על עניין שהוא מאכל, דווקא צריך לברך דווקא על עניין שהוא לא כנגד הקיום שלו, לא נגד קיום הבורא. למה אתה מברך? ברבו אילנות טובות, איזה אילנות טובות? זה נעשה בעבירה, זה עשו פה כליים. זה דעה אחת, אומרת לא לברך. דעה שנייה אומרת, לא, אפשר לברך, למה? אני לא מברך על האילן הזה. הוא רק רמז לכללות הבריאה, לכללות העצים. זה לא שנברך עליו. דרכו אני מברך לקדוש ברוך הוא על כל העצים, לכן אין בזה איסור. לכן בדיעבד, מי שכבר בירך, יצא. מי שבא לשאול אותי, אני בכלל תברך. איך תחפש לך עץ טוב? מה אתה צריך לחפש את זה? דווקא עץ יש איתו בעיות? לא צריך. אילן שהוא אורלה בתוך 3 שנים, כמו שכתוב בפסוק בפרשת קדושים, כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, 3 שנים יהיה לכם מערלים, לא יאכל את פריו, בשנה הרביעית יהיו כל פריו קודש הילולים לאדוני. מה זה? 3 שנים יהיה לכם מערלים. תורה אומרת 3 שנים זה אורלה.
שלוש שנים יהיה לכם הרינים, שלוש שנים יהיה עולה. עולה אסורה בהנאה, לא רק אסורה באכילה, אחד מהאיסורי הנרא חמורים זה עולה. לכן, אפשר לברך על העולה. למה? זה לא דומה לעץ שהוא עץ של כליים. כי כליים זה נעשה באיסור. זה לא נעשה באיסור. זה פשוט התהליך שלו, שהוא בהתחלה עולה, ואחר כך לא. אפשר לבוא ולומר שאני עכשיו מברך על משהו שהוא נגד רצון הבורא, ממש לא. זה רצון הבורא, שהוא יהיה עולה, ואחר כך הוא יהיה קודש ילולי, הכל טוב. מה עוד יש לנו? יש, מה? זה לא משום לצוות לגלענה הביטו? שמה? מה זה תורלה? שמה יענה מעולה? לא, לא בגלל שמה יענה מעולה. כי אולי נאמר, בגלל שהדבר הזה הוא אסור בענה, אז לא, לא בגלל שאסור בענה, אז אני נהנה עכשיו. בגלל שהוא אסור בענה, אז ממילא לכאורה זה משהו לא טוב. זה לא משהו לא טוב, זה טוב מאוד, זה המציאות שלו. אבל בגלל ענה, אין בעיה בענה עצמה. העניין בגלל שכביכול אולי אני אומר שזה משהו לא טוב. לא, טוב מאוד, מה אתה רוצה ממנו? מה הדין לברך עם משקפיים? אפשר. משקפיים כאות, משקפי שמש? אפשר. מה הדין לברך דרך חלון של אוטו? אפשר. חלון של הבית סגור, אבל רואים? אפשר. מה הדין עם משקפת? אני נמצא ברחוק. אני עומד על גג, ויש ברחוק עצים. ואני לא רואה אותם רגיל, אבל אם אני עושה משקפת, פשטבח, שם מולד, איזה פריחה יפה. יכול לברך גם עם משקפת, כותב הרב, מותר לברך. בתנאי שוודאי רואה. בלילה מותר לברך? מותר, בתנאי שיש שם אור ורואה באמת את הפרחים ממש. אז צריך לדעת שלמעשה צריך שיהיה פריחה. צריך שיהיה פריחה. ולכתחיל לברך פריחים בחודש ניסן. אבל אם יצא ניסן והגיע אחרי ניסן חודש אייר כבר, הרב, אף על פי שכתוב ניסן, זה לאו דווקא ניסן. גם אחרי ניסן אם לא ברך ועדיין מצא אילנות שיש עליהם פרחים, אם גדלו כל הבץ פירות, אי אפשר לברך כבר, גמרנו. אפילו פירות קטנים, לא צריך שיהיה תפוס. אח הקטן, מראים פרחים, נגמר. אבל אם יש בעץ חלק פירות וחלק פרחים, עדיין יכול לברך. תפוס זה מורכב, כן. כל הפירות והדר הם מורכבים חוש-חש, זה לימון הוא בפני עצמו. כן, אבל יש כאלה שרצו לומר, הרב אומר, שהלימון אי אפשר לברך כי הוא חמוץ, והרב אומר שאפשר לברך על לימון, והוא מביא עדות של הרב חידה שמברכים על לימון, ולכן גם על עץ לימונים אפשר לברך. כמה עצים צריך לברך? לכתחילה שתי העצים, ואם אפשר שיהיה כמה מינים עדיף. אבל, שתי עצים. אבל כותב הרב, גם אם אין שתי עצים, מצא רק עץ אחד, לברך גם על עץ אחד, אפשר לברך גם על עץ אחד. אפשר לברך גם על עץ אחד, אם אין לו כמה עצים. אבל עדיף, אם אדם מוצא, למשל, יש לפעמים מקומות, אתה רואה, בואו בצד הזה יש לך פרסקים, ויש לך שזיפים, ויש לך, אני יודע מה, עצים של תמרים. אתה רואה, הכל פורח, הכל זורח, הכל יפה. עכשיו, צריך לדעת באמת, שיש באמת מחלוקת בפוסקים, אם אדם כבר ראה פעם אחת העינות עם הפריחה שלהם, אחרי שראים יכול כבר לברך. כבר ראית, על מה אתה ברך שם? הרב אומר, דיעבד שכבר ראה, יכול לברך אפילו אחרי שראה. גם שירה בפעם השנייה והשלישית. לכן, כתחיל אחרי, עדיף כמה שיותר להשתדל למהר ולברך מיד, כדי שלא ייכנס במחלוקת הזאת. איך תברך, שראית אילנות ופרחים, גמרנו, תברך עליהם. טוב, שם יתברך יעזרנו.